מה את בונה? מגדל אחר. למה, מה קרה למגדל הקודם? כן. מה קרה לו? הוא נקרע. הוא נקרע? כן. הוא נפל? הוא לא נפל, אמא. הוא לא נפל? כן. הוא לא נפל. לא נפל. אולי עכשיו תשימי עליו את את האסטרונאוט? לא. עוד לא, אמא. עוד לא. הוא ישן. בוקר טוב, אסטרונאוט! בוקר טוב, אסטרונאוט!